את הדבר הבא שנדבר עליו חשוב להבין, כי בכל תהליך למידה אתם חייבים לעבור ארבעה שלבים כדי להגיע לרמה של מומחיות טוטלית. השלב הראשון נקרא אי כשירות לא מודעת, משמע, אני בכלל לא יודע שאני לא יודע משהו. ברגע שאתם מזהים את חוסר הידיעה, אתם מתחילים ללמוד על הדבר הזה, ואז עברתם לשלב השני שנקרא אי כשירות מודעת, משמע, עכשיו אני יודע שאני לא יודע לעשות את זה, אבל אני על זה. השלב השלישי הוא כשירות מודעת. למדתי, ועכשיו במודע אני עובד על עצמי כדי לעשות את הדברים האלה. וכשאתם עושים את זה בצורה טובה, והרבה זמן, אתם כבר מפתחים הרגלים אוטומטיים שעוזרים לכם לעבור לשלב הרביעי, וזה השלב שנקרא כשירות לא מודעת. משמע, אתם כל כך מיומנים במה שאתם עושים, עד כדי כך שאתם מצליחים להשיג את התוצאות שאתם רוצים, אפילו בלי לחשוב על זה. תחשבו על נהיגה ברכב. בהתחלה, אתם לא חושבים בכלל על אני צריך רישיון עד שלא הגעתם לגיל הרלוונטי. בואו נגיד וזה, זה קצת שונה האמת, אבל בואו נגיד וזה, אי כשירות לא מודעת. עכשיו הגעתם לגיל שבו אתם יכולים להוציא רישיון, עכשיו האי כשירות הפכה להיות מודעת. אני יודע שאני לא יודע לנהוג, אני רוצה לנהוג. אתם מתחילים ללמוד, ואז אתם נכנסים לשיעורי נהיגה ועוברים לשלב של כשירות מודעת. באופן מודע, אתם לומדים איך לנהוג. בהתחלה זה ממש מרגיש רובוטי. מי מכם שכבר עבר את זה מזמן, יכול להיזכר איך בהתחלה המרות, ההילוכים, זה היה ממש נראה רובוטי. אבל אחרי שנים רבות של נהיגה, היום אתם נוסעים ממקום למקום, ופתאום לא מבינים בכלל איך בלי לשים לב, הגעתם ליעד שלכם. זו כשירות לא מודעת. ככה זה קורה בדיוק בכל מיומנות שאנחנו מפתחים. אז עכשיו, לגבי הדבר שאתם לומדים, תשאלו את עצמכם, באיזה שלב אני נמצא? האם זה בשלב הראשון, שאני בכלל לא יודע שאני לא יודע, אי כשירות לא מודעת? האם זה בשלב השני, החלטתי לעבוד על זה, אז אי כשירות מודעת? האם זה בשלב השלישי, אני ממש על זה, אני עובד, אני משתפר, כשירות מודעת, אני עדיין מרגיש אבל שזה רובוטי? או שאתם כבר מומחים במה שאתם עושים, ואתם כבר בשלב הרביעי של כשירות לא מודעת, ועכשיו אפשר לפתח מיומנות חדשה. זה יעזור לכם להבין פחות או יותר איפה אתם נמצאים בתהליך הלמידה, כדי שתדעו מתי אתם יכולים לעבור לדבר הבא. כי אני מאמין שבכל פעם צריך לתת את הפוש על הדבר האחד הכי קריטי עבורנו, שיעזור לנו להשיג את התוצאות הכי טובות בזמן ובמאמץ הקטנים ביותר ככל שאפשר. כשהגענו לרמת מומחיות, עוברים לדבר הבא, צעד צעד, אנחנו בסוף משיגים את כל מה שאנחנו רוצים. עד כאן היום, אם אתם עדיין לא עוקבים אחרי באינסטגרם, לכו לעשות את זה, ואנחנו נתראה מחר בסרטון הבא. יאללה ביי.